עבריינים מנהלים את הרכוש הכי יקר של מדינת ישראל, והרבה הורים לא מבינים למה הילדים שלהם לא יכולים לקנות דירות. אבל יש שם שחיתות רצינית, כי כנראה אין בקרה עליהם. אלפי דירות נעלמו, אף אחד לא חוקר, לא אכפת לאף אחד. אם היום אני ארצח, הדם שלי יהיה על הידיים שלכם. וזה כל כך חמור שיש חברה אחת ששולטת ברוב הדירות של הדיור הציבורי, והיא לא מתחזקת כראוי, והיא עושה עסקאות נדל"ן, היא עושה התחדשות עירונית, מוכרת קרקע זולה, בונה הרבה בתים, ואפילו באותה קרקע לא מקצה בתים עתידיים לדיור הציבורי. היא מתעמרת באזרחים, היא מפנה בכוח דיירים ממשיכים, חלקם עם מחלת נפש, חלקם עם מחלה גופנית, ולא רגישה, ומנצלת את חילופי הממשלות כדי לבצע פינויים שעצרנו במשך שנה. אני מתכוון גם להביא הצעה לסדר למליאה שתעסוק בחברת עמידר, הצעת חוק שתסגור אותה ותעביר את פעילותה לחברת עמיגור, והדבר הזה צריך להיחקר. יש להם עשרות מיליוני שקלים רווחים וביזיון של תפקוד של חברה ממשלתית עם פשע חברתי מתמשך. יעקב לנקרי, שהיה מנהל, קרא לנו נתינים. היו פה לקראת כל חג הצפות יזומות של צואה ושתן ומים זורמים ונזקים. הם רואים אותנו כחבורה חלשה מבחינת החברה, התחתית שבתחתית של החברה. הם אומרים, אם אתה מבחינה כלכלית לא בסדר, אז כנראה שחזר לך גם כמה תאים במוח. שנה שלא היה לי שירותים.
לא יכולתי לעשות צרכים, לא היה לי שירותים, אז עשיתי בדלי. אזרחית ותיקה שעושה צרכים בדלי במשך כמעט שנה. זה היה בתקופה של מיכאל אברמוביץ'. מה ששולט פה זה הפחד. אין עם מי לדבר. הם מנפתים מי יגיע לחיות פה, אז 70% זה עולים ו30% זה ילידי הארץ. ואז כאילו אנחנו במיעוט פה, והמדיניות זה לתת את הכוח לעולים כדי שהם יאלצו את ילידי הארץ לעשות את מה שעמידר מעוניינת. עשה כאילו היה אספה, ועם אותם חותמים שחתמו לפני, שביניהם הייתה אחת שכבר מתה. ואז התחילו להיות נזקים בחזית הדירה שלי. הצפות של ביוב, מים זורמים במקלט, כל מיני תופעות מוזרות נורא. באותה תקופה הייתה שריפה, אנשים נעלמו, הוקנו ביתר שאת. הייתה תקופה שרגינה הייתה אומרת לי, אם תמשיכי לכתוב מכתבים למבקר המדינה ולעירייה, את תראי מה שתמר רמון תעשה לך. היא הייתה מאיימת עליי, הם עבדו כחוליית טרור. יום אחד שהייתה הצפה יזומה, שרה הרגישה ביטחון לרדת מהקומה השלישית ולבוא כאילו לנקות את ההצפה או לעזור, ואז היא באה אליי לדירה, ביימה עליי והקטעה אותי.
הם הביאו לפה אחת שפשוט עבריינית, הם ידעו שהיא עבריינית. הגשתי תלונה נגד אלפסי, הגשתי בערך 30 תלונות, כולל אלימות, מכות, איומים ונזקים. יכולה להיות בגיל אמא שלה חס וחלילה על הדבר הזה, אבל אמא שהיא תרצח אותי. כל פעם הייתה סוגרת לי, אני גרה בקומה השלישית, הרביעית יותר נכון, וזה בלי מעלית. היא הייתה סוגרת וכל הזמן את הברז הראשי של המים. אתה נכנס להתרחץ ואתה לא יודע אם אתה נשאר עם הסבון. זה פשוט הגיע לקטסטרופה, ובמשטרה, אני יחד עם לילה, היינו באים למשטרה עד שהם אמרו לנו שנפסיק להגיע לשם. אז אני התחלתי להתקשר אליהם, שיבואו הם ויפתחו לי את המים. ביום שהבנתי שתמר חמוד אלפסי רמון היא ממש מסוכנת, אז החלטתי, בשביל שלא יהיה לי שום עניין איתה, ללכת ולבקש צו הרחקה. היא עקבה אחריי, היא אימה עליי, אז פשוט ביקשתי מבית המשפט צו הרחקה, ובית המשפט לא נתן לי. סיפרתי לאנשים והתייעצתי איתם, אז אמרו לי, תשמעי, נראה שמה שאת מספרת פה, הגיהנום שאת עוברת, את צריכה לקחת עורכת דין. רק עורכת דין פליליסטית או פליליסט יוכל לעזור לך בזה. אז העורכת דין, אמרתי לה, תכתבי לי על פתק כמה את רוצה ומה את אמורה לעשות בשביל שאני אקבל צו הרחקה. והעורכת דין כתבה לי על פתק מה היא עשויה לעשות, ולמעשה והיא ביקשה מראש את הכסף. אז באתי עם החברה שלי, שילמנו, היא לא נתנה קבלה, לא טיפלה בנושא של המשטרה בתלונות, שבכלל הם לא טיפלו ולא כלום, המשטרה, ולא קיבלתי צו הרחקה. היו פה כל מיני הפתעות בבניינים. כל בוקר קמת לדבר חדש, או שעשו לך נזק, או נזק בכללי, בציבורי. בכל אופן, הודיעו לנו שעומדים להגיע עובדים סוציאליים ואנשים מעמידר כדי לדבר איתנו. והגיעו איזה 5 עובדות סוציאליות. בכל אופן, אני הגעתי לפגישה, הגיע גם שוטר, כאילו שאנחנו עבריינים. הגיע מיכאל אברמוביץ', שבתקופתו לא היה לי שירותים כמעט שנה. והוא אדם דתי, חשוב לציין, וכל מה שעשו לנו, ועשו לנו דברים מאוד חמורים, אז הם הגיעו ב-23/1/2017. והם כולם יושבים, לא רושמים פרוטוקול, לא נחשפים לפנינו בשמותיהם, בתפקידם, נאמר, אני מנהלת הרווחה פה ושם או משהו כזה. ואז חשבתי, איך אני
שוברת את הדבר הלא חוקי והלא ברור הזה. אז הייתה לי המצלמה, התחלתי לצלם אותם. וישבה גם, כמובן, רגינה בביטחון, וחמוד אלפסי תמר המון, והרגישו שם מאוד ביטחון. ואז התחלתי לצלם את העובדים הסוציאליים, הם פשוט קמו וברחו. וזה זיכרון מאוד חזק של הפגישה הזו, ובכלל כל ההתנהלות של העובדים הסוציאליים. למשל, כשאני הגעתי לבניינים ב-2010, אז נודע לי שיש עובדת סוציאלית שהיא עובדת גם בקופת חולים. זאת אומרת, היא עובדת פה עם האנשים, עם אזרחים ותיקים, והיא עובדת גם בקופת חולים כללית. זאת אומרת שכנראה יש לה גישה לתיקים של האנשים. נראו לי, הדברים שעשו פה נראו לי כל כך חמורים, כל כך לא אתיים, כל כך מזלזלים, אני פשוט לא הבנתי, אני לא... דברים נוראיים. והתחלתי לכתוב, כי זה הדבר האלמנטרי והזכות שיש לכל אזרח שרואה שמשהו לא תקין. הוא כותב למבקר המדינה או לחברי כנסת או משהו כזה. ואיך פעם רגינה אמרה לי, אם תמשיכי לכתוב מכתבים, את תראי מה תמר המון תעשה לך. ולא היה למי לפנות. היית בא למשטרה, אז כבר אימו, על רוחמה ועליי אימו, שאם אנחנו נמשיך להגיש תלונות אז הם יחסמו אותנו. זאת אומרת, סגרו עלינו מכל הכיוונים. במקרה של מרק לוינסקי הוא הבן של ולנטינה לוינסקי, והוא כבר ב-2012 הוא איים עליי, הוא הסתובב בין הדירות, ולקראת, כביכול אני אומרת, במרכאות, בחירות שעמדו להיות, הוא דפק בדלתות של אנשים, וביקש מהם שיצביעו עבור רגינה. היו פה הצפות יזומות, פעם 10 ימים, פעם בשבועיים פקל, ובמיוחד בחזית הדירה שלי. הצפות יזומות, הם עשו הכל גם לגרש אותי, כי אני חשפתי הרבה מאוד דברים. אני כתבתי למזלי, למבקר המדינה עוד בזמן, שעוד היה לינדשטרס, ואיך קוראים לו, ועוד מבקר מדינה שעוד הם חקרו שחיתות ציבורית, אבל לפני 3-4 שנים, מבקר המדינה הזה קיבל הוראה מביבי נתניהו, אני מבקש לא לחקור שחיתות ציבורית, אז בכלל כבר לא היה עם מי לדבר. ויקטוריה דוחופני היא כלתה של נינה שגרה מעל הדירה שלי. איזה יום שישי אחד בערב, אני לא זוכרת, ב9 או ב7, לא זוכרת, ואז היא פה אומרת שיש לה בעיה, לחמתה בעיה בשירותים. נראתה לי אישה כזו, בוא נגיד, לא עדינה, נקרא לזה ככה. ואז התחילה כאילו לצעוק ולהגיד שיש בעיה ושאני לא פותחת לה בסיפורים. ואז ב-12 בלילה, ב-11 בלילה היא הביאה לפה אינסטלטור עם איזה מכשיר או איזה משהו, אבל אני לא פתחתי את הדלת ואני שמחה שכך היה. ביום אחד אני רואה על הקורות אצלי במרפסת יושב איזה בן אדם ומרכיב לה לחמתה מזגן. עכשיו האמת היא שלחמתה יש מזגן, אז הוא מרכיב עוד מזגן, והדירות שלנו הן די קטנות. הוא יושב על הקורה של המרפסת שלי, שאיך אומרים, גם ככה אז פה כל הזמן מנסים להרוס את התשתיות, ואני אומרת לו, סליחה, אתה תשבור לי את הקורה. הוא אומר לי, אל תתערבי, ומתחיל לצעוק עליי. ואז פתאום הוא זז וזה, ובאמת הקורה נשברה.
אז אמרתי לו, תראה אדוני, אתה פה שברת את הקורה, תראה מה קרה פה. אז הוא איים עליי, אני לקחתי החלטה, כל איום, כל דבר, אני לא רבה עם האנשים, אני מזמינה משטרה. אז חשוב מאוד לחשוף את זה, ואני כבר יודעת שאני בת 75 שיהיה ביולי. אני כבר לא ייהנה מהחשיפה הזאת. אבל אני בפירוש דואגת לדורות הבאים, אני לא יודעת מה מחכה להם. לבני נוער, לצעירים, לחיילים. למשל, פה יש מגרש שאפשר להקים 5 מגדלים, ושיקבלו חיילים, שיקבלו זוגות צעירים, שיקבלו אנשים מבוגרים, שיחיו פה במגרש הענק הזה. חברים שלי קוראים לזה קיבוץ רמת אביב. חלקת אדמה זה מיליארדים.